רגע. גברתי, את האחות? דנה, תקרא לי דנה, נשמה, לא צריך להיות כאלה רשמיים. אוי, מעולה, דנה. השעה כבר 3. את יכולה להביא בבקשה את הכדורים שלי? וואלה, לא צריך, עזוב את הכדורים. בוא נדבר על נושאים קצת יותר מעניינים, משהו סתם, נושא שיעלה לי לראש, סתם, כמה זמן נשאר לך לחיות? זמני שאול מיינדלה, זמני שאול. תאמיני לי, אני יושב כאן וסופר את הימים. חיים שלי, אל תדאג, דנה פה, דנה תטפל בך לאורך כל הדרך, לא שאול, לא ניסים, אף אחד. טוב, מעולה. תמיד רציתי שתהיה לי אחות צעירה, שאני אוכל לדבר איתה על כל מיני דברים. יואו, איזה צירוף של מקרים, סתכל, הנה, קיבלת. כן, נכון. תגידי, דנה, מאיפה את בארץ? לא חשוב, בסוף בפרטים האלה נתעסק אחר כך, שנכיר קצת יותר. אתה יודע מה יותר חשוב? כסף. אמרתי לך כבר כמה שאני אוהבת כסף? מעולה! מה את אומרת? אז תאהבי את הבית שלי. נהדר, יום. רגע. אתה רוצה להגיד לי, יש לך דברים מכסף? סכו"ם! יש לי סכו"ם מכסף! כזה זיכרונות עולים לי מהסכו"ם הזאת בוורשה. למרות שגם הוא קצת מחליט, כמוני. עוד פעם, אני אשאלתי, נראה לי לא הבנת. נהדר, יום, מה רגע, יש לך דברים מכסף? פרמוטים! איך שלחתי את הפרמוטים שלי? הם מכסף! צחוקים איתך, אני עליתי עליך, אתה בדרן וזה. תן לי לשאול את זה מבחינה קצת אחרת, אתה יודע, מבחינה כספית, בנק, עניינים, איך אתה? קשה, באמת קשה. אני במינוסים, הטיפול הזה פה גומר עליי. רגע, עצור הכל. אתה רוצה להגיד לי שאתה לא עשיר? שום דבר, איזה עשיר, גר במחסן בדימונה. אגב, דימונה, דנה, לא אמרת לי